שלום לכולם, כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ומתוקה שתהיה לנו בעזרת השם יתברך. חודש אלול וראש השנה, העבודה של חודש אלול והעבודה הקדושה של ראש השנה של התחדשות ושהמלאכת השם בכל שנה ושנה, זה הימים הגדולים שאנחנו נמצאים לקראתם, ובעזרת השם בשבוע הבא מתחילים מכ"ה באלול, יום בריאת האור, ומתקרבים, והאשכנזים מתחילים לומר סליחות. ורציתי למסור לכם איזה רעיון יקר שאדמו"ר הזקן מוסר אותו בספר התניא בגרת הקודש, שיהיה לנו התחדשות בעבודה הזאת של המלאכת השם. אדמו"ר הזקן פותח פה בגרת הקודש, בגרת י"ד, קודם כל הוא פותח את זה בלעורר את האהבה הישנה וחיבת ארץ הקודש, להיות בוערת כרשפה אש מקרב איש ולב עמוק. כאילו היום ממש נתן השם רוחו עלינו, רוח נדיבה וכו' וכו'. והוא בעצם מוסר לנו רעיון מאוד מיוחד שנבין יותר את המהות של מה קורה בראש השנה, וממילא גם כן נוכל להתחבר ויהיה לנו הרבה הרבה חיות ושמחה בעבודה הקדושה הזאת של ראש השנה. והוא מתאר על מאמר הפסוק, ארץ אשר עיני השם אלוקיך הבא מראשית השנה ועד אחרית השנה. שבכל שנה ושנה יש הערה מיוחדת שיורדת לאותה שנה. ממקום מאוד מאוד גבוה שנקרא הקודש העליון, וזה יורד גם דרך ארץ ישראל, ארץ הקודש. וההתחדשות הזאת של כל שנה ושנה קורית בראש השנה. והפלא הוא שכשנגמרת השנה, לא באופן אוטומטי יורד שפע חדש. אלא השנה שעברה נגמרה, כ"ט באלול, בדקות האחרונות של השקיעה, אתם תראו את המד של הדלק ככה עוזל, והחיות של שנה שעברה הסתלקה. ועכשיו העולם ביראה כזאת, בהמתנה, לחיות החדשה שתרד בעזרת השם. ואת זה אנחנו פועלים ביום ראש השנה בבוקר, בתקיעות ובמלכויות והזיכרונות והשופרות, להמשיך רצון חדש. וחיות חדשה ואור חדש. אני רוצה עכשיו לקרוא לכם את הלשון המיוחדת שהוא כותב. ובכל שנה ושנה יורד ומאיר מחוכמה הילאה אור חדש ומחודש, שלא היה מאיר עדיין מעולם לארץ העליונה. כי אור כל שנה ושנה מסתלק לשורשו בכל ערב ראש השנה, כשהחודש מתכסה בו, ואחר כך על ידי תקיעת שופר והתפילות, נמשך אור חדש עליון, מבחינה עליונה יותר, שבמדרגת חוכמה הילאה להאיר לארץ העליונה ולהדרים עליה הם כל העולמות כולם. והאור הזה נמשך בראש השנה. ובכל שנה ושנה אנחנו זוכים שהקדוש ברוך הוא ברחמיו העצומים, מכוח המצוות שהוא נתן לנו שבראש השנה, שימשך עלינו אור חדש, אבל אור שלא היה מעולם. תשפ"א זה אור שעוד לא היה כמותו בעולם. וכשאנחנו יודעים שהעבודה שלנו להמליך את השם, היא להמליך את השם ולהמליך את השם מתוך הבחינה וההערה המיוחדת של תשפ"א, יש לנו שמחה גדולה בלב וחיות גדולה בתקיעת השופר, בזיכרונות, בשופרות, במלכויות, בסימנים של ראש השנה. כי אנחנו בעצם הולכים לקבל פה דרגה חדשה בעבודת השם, דרגה חדשה בגאולה של עם ישראל, דרגה חדשה בתיקון של העולם כולו, בדרך לפסוקים שתמלוך אתה השם לבדיך על כל מעשיך. ובעזרת השם שנזכה כולנו לעבור את הימים האלה בשמחה ובהתחדשות. זה קורה מלמעלה, אנחנו רק צריכים להיות כלי לזה, לרצות בזה, להתפלל, לשמוע קול שופר, להיות שמחים, וכמו שאומר הנביא, לך אכול בשמחה לחמך, ויאכלו ממתקים, יאכלו משמנים ושתו ממתקים, ושילחו מנות לאל נכון לו, תהיו בשמחה עצומה, כי חדוות השם עמכם. השמחה הגדולה שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו עוד שנה בעבודת השם, ועוד שנה בדרך לגאולה, ועוד שנה עם החברים, בקדושה, בהתעלות, ושמחה גדולה שאין כמוה. אז יהי רצון שמכוח כל צדיקי עם ישראל, והצדיקים פה בשפת עיר הקודש, תושפע לכל עם ישראל שנה טובה ומתוקה, ויומתקו כל הדינים בשורשם, ויהיה רק ברכה ורוב טובה וגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן.